גזרה מלכות הרשעה גזרה על ישראל שאסור להניח תפילין. כל פעם אוהבים לשגע אותנו, כל החיים נרדפנו, מה אכפת לך מה אני שם על הגוף שלי? אתה שם עציצים על הראש שלך, על המוח שלך, אתה שם מחוגה בתוך האוזן שלך, אתה שם קעקועים במוח שלך. אני אמרתי לך פעם מה לעשות? מה אכפת לך מה אני עושה? מתעטף בציצית, שם תפילין, זה מזיק למישהו? מה, אני מתפוצץ על מישהו? לוקח לולב, בונה סוכה, מה העסק שלך איתי? ממתי יהודים הזיקו למישהו? השנאה של הגוי רבותיי היא שנאה עיוורת. היא שנאה עיוורת כזו שאי אפשר לתאר אותה. הגמרא מגדירה את זה בהגדרה פשוטה במסכת שבת. למה נקרא הר סיני? הגמרא ניסתה בתחלה לומר אולי הר שנעשו בו ניסים לישראל. אומרת אמרה אם ככה צריך לגלול הר ניסאי, לא סיני. עד שהגמרא מגיעה למסקנה הר סיני מלשון שנאה. הר שירדה בו שנאה לאומות עליו על ישראל. לעולם, אומות העולם עליו על ישראל. איך שקיבלנו תורה אומות שונאים אותם. אל תחפש סיבה למה הוא שונא אותך. גוי שונא, אמר רבי שמעון בר יוחאי הלכה, עשיו שונא ליעקב. זה הלכה, זה מה זה הלכה? בגמרא שאנחנו יודעים כשכתוב הלכה, זה חוק בלי טעם. הלכה. הלכה למשה מסיני זה משהו ש... זהו זה. אדוני, זה מה כתוב? זה מה יש? זהו זה. חוק. שאל אותי, אני שאל אותך שאלה, למה החתול שונא את העכבר? כי הוא אפור, כי יש לו שפם. אתה יכול להגדיר לי? כי יש לו זנב, כי הוא מגעיל. הנה, מה אתה מבלבל לי את המוח? זה חוק בטבע. עכבר שונא, חתול שונא עכבר. אין לזה הסברים, אין לזה כלום. ומי שראה, חתול לא אוכל את העכבר. הוא רודף אחריו, והוא מתעלל בו. ראיתי את זה פעם, זה מדהים. זה מזעזע. הוא מתעלל בו, הוא הורג אותו לאט לאט. והוא משאיר אותו למות, אחרי שהוא הרג אותו הוא הולך. אז למה הרגת אותו? תראו כלב שהורג חתול. הוא צריך סיבה? הוא אוכל את החתול? ממש לא. הוא הורג אותו והולך. אל תחפש סיבות. אתם יודעים, אנשים פה בארץ בלבלו לאנשים את המוח, גידלו אותם על טיפשות ובערות. מי שיפתח את איגרת, אתמול קראתי להם את זה בשיעור, איגרת הרמב"ן, איגרת תימן, הרמב"ם. רבנו משה בר מימון, לא איגרת הרמב"ן. איגרת הרמב"ן שכתב לאיגרת תימן. הוא כותב שמה, דעו לכם, אני לא אומר בדיוק את הלשון, אני לא זוכר אותך, חבל שלא הבאתי את זה איתי, לא יעזור לבני האדם כלום. הישמעאלים הם שונאי ישראל. כמה שתנסה לעשות איתם מלחמה, לעשות איתם שלום, אל תנסה בחיים שלך, הם תמיד יחפשו איך להרוג אותך. אם היו לומדים קצת במדינה הזאת את איגרת תימן של הרמב"ן, אז היו מבינים היסטוריה. אז היו מבינים איך להתנהל. היו צריכים לשחוט פה אנשים כדי שבאמת יבינו. מזל טוב. כפיים למדינה. אם הייתם לומדים תורה והייתם מבינים את השורש, אז הכל היה בסדר.